ברוכים הבאים למשחק באצטדיון המושבה בין הפועל כפר סבא להפועל חדרה. זלקה כהן, החכה ראשונה והכדור הזה כמעט ונכנס, ופנדל, פנדל לזכותה של הפועל חדרה. הנגיחה של סולומון פוגעת ביד של סודי קטנדה. פלקוצ'נקו ידיים על המתניים, יהיה השריקה, עכשיו תגיע ביתה, פלקוצ'נקו כובש, מלא את חדרה ל-1-0, מגלגל טוב לפינה למתן זלמנוביץ', אין מה לעשות מול הביתה הטובה הזו, מטעה אותו פלקוצ'נקו, הקשר המושל עם מכבי חיפה. זהו צ'אבר, שולח את בונגונגי מול תום שלח, זהו בונגונגי. עכשיו ג'אבר צריך להגביע, מעביר את הרוחב, לקאו, בונגונגי, והכדור הזה כמעט נכנס. חיפש שם את הפינה הרחוקה של מטל זלמנוביץ', פעולת כדורגל מצוינת של חדרה. בואו נראה את הפריצה של דור, נכנס לחווה דור, בוא את דור, כובש דור! 1-1! יופי של פריצה של סגי דור. אולי בסימן הזה הוא אומר להנהלה, אני פה. חולף על פניו של נועם כהן, מוצא טוב את הפינה הרחוקה. הנה מגיעה לשריקת הסיום במשחק הזה, הפועל כפר סבא 1, הפועל חדרה 1. מקסים פלקוצ'נקו מעלה את הפועל חדרה ליתרון. סגי דרור כובש את שער השוויון. תודה רבה שהייתם איתנו במשחק הזה. שלכם ערב טוב, צופי אתר ערוץ הספורט.